מי זה פה אליהו? אתה אליהו? שם יפה אליהו. לא, כי היום כבר לא שומעים שמות כאלה, נכון? שמות כמו אליהו, דוד, שאול, משה, אין כבר שמות כאלה. היום כל הילדים זה שמות של אסונות טבע, נכון? היום זה הכל דברים כאלה, ואני שואל את עצמי עם הילדים האלה, כל הילדים האלה שגדלים היום, עם שמות כמו סלע, או חצץ, עם הילדים האלה כשהם יגדלו, יסתכלו אחורה על הילדות שלהם, האם גם ההסתכלות הזאת תהיה בנוסטלגיה? כי אם כן, אז כנראה שככה זה יישמע. עוד כשהיינו קטנים עם פלאפון הדור ראשון, היינו מתפננים בחצר של הגנון, את המטרנה מקפיצים עם איזה וודקה תפוזים. החבורה של גן שושנה תמיד היה שם קרחנה, יחד עם צוף וסרפת ומרבה וסחב ואיילת הבן הזה, יחד עם עץ השקד ושונית תלמוד ועם ים ועם מלח וגם עם שון ועם פנפלינטים וגם נו החמים. גיל הגנון הסתיים והגיעה העת את הבשלות המינית כשעליתי לבית ביתו נפגשתי גברים כולם על תנאי משוחררים כשאליהם בפארק ניגשתי לא תאמינו מי פגשתי. את השטחות וסיפרת ומרפה וסחלב ואייל לטבל. ואת המורל והפנים כמוביל ונועים דוד דורבת. יחד עם עץ השקט ושוני ואלמוב. ועם ים ועם מלח. וגם עם שון ועם פנפלינטים וגם עם רחב. שעת הגיוס היא נבעה והרמתי את הנס. באתי לשכת הגיוס, כדי לא להתגייס, גם כמטעמי מצפון, גם כי בדיוק היה פולמון. ובסיני יש מסיבה בה, לא תאמינו מי שמע. היי, שם עצוב, סרבד לא מרפא, וסחלב מאייל לדבר. הצבא הסתיים, בא לי חשק לקנות, תכף נסעתי להודו, שם יש מסיבות, ופטריה להזיה, התעוררה הבעיה. במקום רומן אמריקנה, שוב כל החבר'ה מנתניה. עוד פעם זוכה טובה, צריך להגיד לדעת, עוד פעם הוא עד פעם מתקרובים, תנאית עדיג לוהל. ברוך הגבר שם ובנים יסוסון יבולם